תודה שהצטרפתם אלינו הערב. זאת פעם הראשונה שאני נושא מילים בטקס יום השואה, ואני מקדיש את דבריי לזכר הוריי ומוריי היקרים. תרשו לי לשתף אתכם בסיפור על כושר ההתאוששות ומשמעות החיים. יש שני חלקים לדבריי, ראשון המה ואחרי כן האזמה. בערי הקרפטים יש עיר קטנה בשם מונקאץ'. בין המלחמות מנתה אוכלוסייה כ-50,000, מחציתם יהודים. היה מרכז אינטלקטואלי תוסס, ציונים, קומוניסטים, סתם חילוניים, אבל בעיקר חסידים. הרבי ממונקאץ' היה מפורסם כאנטי-ציוני קנאי. אבי, מאיר ישראל, נולד ב-1919. משפחת רוזנשיין הייתה ענייה יחסית, עם 4 בנים פלוס בת. סבי, יהושע, הסתדר ככל האפשר, אך בניו לא סיימו את בית הספר ועבדו מגיל צעיר. היה איש קשוח, סבא שלי, והיו לא מעט ויכוחים כשהצטרף אבא לבני עקיבא הציוני. אמא שלי, ינטי גיטל, נולדה ב-1921, בת הצעירה בין 7 בנות ושני בנים. סבי, שמואל זאב בלייר, היה סוחר עמיד. משפחת בלייר אף כובדה לספק קמח לעיר מונקאץ' למצות של פסח. לסבא של אמא היה אפילו טלפון בחנות, והיא תמיד זכרה את מספרו. 2-5. מלחמת העולם השנייה כמעט ודילגה עליהם, כי מונקאץ' נכבשה על ידי הפשיסטים ההונגרים ולא הגרמנים, והם לא גירשו את היהודים עדיין. אמא סיפרה לי פעם איך הייתה מבקרת בבית חולים בשבת אחרי הצהריים, יחד עם החברות. הביאו ממתקים לילדים החולים. אחד מהם נקרא שוני, נחזור אליו בעוד דקה. הגורל אכן הגיע בשלבים מתוכננים היטב. במרץ 44 השתלטו הגרמנים על האזור. בחג שמיני של פסח הכריזו כי על כל היהודים לעבור מיד לגטו ולחפש שם מקום מגורים. כעבור עוד חודש נאלצו היהודים לצאת מבתיהם ולצעוד על פני שכניהם לשעבר הלועגים, על בית חרושת לבנים בשולי העיר, שם ישבו וחיכו. עבור עוד 3 ימים הגיעו רכבות הגירוש. לא קרנות נוסעים, אלא קרנות בקר. אפשר לדחוס כ-80 בני אדם, פחות או יותר, לכל אחד, ללא אוכל, ללא מים או תנאי תברואה. לקח כ-5 ימים לפנות את כל יהודי העיר. משפחתה המורחבת של אמא הייתה רוזה כמו סרדינים. ואז ראתה את ידידה הצעיר מבית החולים, היי שוני, בוא איתנו. לרוע המזל, המפקד הגרמני שמע אותה וצעק, את רוצה את הנכה? שתיקחי את כל הנכים, ובוודאי ששחטו עוד 20 אנשים חולים לקרון. בהמשך חייה סיפרה לי אמא שני דברים בקשר למקרה הזה. א', לזכותם ייאמר כי משפחתה לא התלוננה. ב', האמינה בליבה שכל הטוב בחייה היה שכרה של מעשה גמילות חסדים הזה. עד ל-23 למאי 1944 דיווחו הנאצים כי מונקאץ' היה יודנריין. מ-28,587 יהודיו. עם הגעתם לאחר יומיים לאושוויץ בירקנאו, הופרדו הגברים והנשים בשני טורים ארוכים. סבי, שמואל זאב, חצה קווים כדי להיפרד מאשתו. תעתה, צעקו בנותיו, תחזור, הם יירו בך. אבל הוא חצה, אמר שמה ישראל עם סבתא שיינדל, והוסיף ביידיש, מיר ולן זיין צוזמן אין דר אוילם הבו. ניפגש שוב בעולם הבא. כמעט כל משפחתה מורחבת נשלחה לשמאל. מוות בחשיכה בודדה מורעלת של תאי הגזים. הורים, דודים ודודות, עשרות בני דודים, 8 ילדים, רק של אחותה בחורה, מרגית, מגיל 16 עד 2. ינטי, חווי, אסתר, פרל, מורחדובי, צ'רני, מרים, מלכה. אמא נשלחה ימינה. למחנה העבודה הופשטה, גולחה, קיבלה פיג'מות אסירות מפוספסות. מידה אחת מתאימה לכולם.
ראתה מאות נשים מטורפות למראה, ואז הבינה שהיא אחת מהן. במחנה עבודה ראתה פרצוף מוכר אחד, פרידה רוזנשיין, אחותו של מאייר שאלה, שניהם הפכו ללאגר שווסטרן. החיות מחנה והיו צמודות זו לזו במשך 70 שנים הבאות. השתיים נבחרו לעבודה במחנה אחר בשם וייספאסר. עד לחורף 45 שקלו אנשים כ-30 קילו. מלבד השוטים, החלק הקשה ביותר היה להתעורר בלילות הקפואים כדי לעמוד בחוץ, לפעמים במשך שעות, בשלג וברוחות הזאת מחכות למסדר. אבי בקבוצה אחרת נשלח גם הוא לעבודות פרך, לא למוות מיידי. ביומו השני באושוויץ חילקו השומרים גלויות שהאסירים ימלאו אותן, שתתארנה את תנאי המחנה הנהדרים כביכול. מישהו שאל את אבא למי הוא כותב, ענה לאמא שלי. הרביץ לו האיש בצד הראש ואמר, דומקוף, אתה עדיין לא תופס. זאת אמא שלך שם, עולה מהערובה. אבא היה שם בתוך אושוויץ ועדיין לא קלט את האמת האיומה. אבא נשלח למחנה בוכנוולד, שם הורעבו וביצעו עבודות סתם ללא טעם. קבוצת גברים אחת הייתה נושאת קורת מתכת כבדה מעבר לשדה והקבוצה השנייה החזירה אותה. השומר אמר להם פעם, אם אני יורה באחד מכם, ייתנו לי פרס. השפלה האכזרית ביותר הייתה כשהשומרים זרקו קצת אוכל, רק כדי לראות את הגברים מרביצים אחד לשני, כמו בעלי חיים מטורפים. עדיין אבא היה יחד עם אחיו ואביו. אביהם היה קור עזב חלש שבניו, הכניס אותו למרפאה, אם אפשר לקרוא לזה ככה, ושכנעו אותו להישאר שם יום נוסף. באופן טרגי, זה היה יום בו הנאצים העבירו את חולי המרפאה למחנה הריכוז הידוע לשמצה ברגן-בלסן, שם סבי הלך לעולמו. בימים האחרונים של המלחמה, מאיר נמלט מרכבת תובלה עם אחיו הצעיר. נלכדו על ידי המשטרה, בעיירה גרמנית קטנה, והקצין אמר לגברים, כל יהודי, צעד אחד קדימה. במבט קצרצר בין האחים, הם לא לקחו צעד קדימה, למרבה המזל, מכיוון שאנשים האלה נלקחו החוצה ונורו. בחזרה לאמי, באביב 45, אסירות העדיין נושמות, הועברו גם הן לברגן-בלסן. שם כמעט ולא היה אוכל, אבל הרבה מגפה. היא הייתה שם עדה למראה המצמרר ביותר בחייה. הר של גופות לא קבורות. אולי אחד מהם היה חמותה העתידי. צבא הבריטי שחרר את ברגן-בלסן ביום ראשון בבוקר, 15 לאפריל 1945, לפני בדיוק 75 שנים. אפילו ברגעים האחרונים, כשהחיילים האנגלים עלו לצריף, הוציאו שומרות הגרמניות אקדחים כדי לחסל עוד כמה נערות יהודיות. אם הייתה חולה בטיפוס, חסרת כוח לזוז או לאכול, אחותה החדשה פרידה נשלחה לשוודיה, להחלמה. עבור רוב האומות שנלחמו במלחמת העולם השנייה, סיום המלחמה הביא קצת שמחה והקלה וספרו את מתיהם. לניצולים היהודים לא הייתה אף חגיגה כזאת. סיפרו רק כמה מעטים נותרו בחיים, מרוסקים עם טראומות לכל החיים, ואשמים על כך שאפילו שרדו. הנאצים הצליחו לחסל 6 מיליונים של יהודים, מספר בלתי נתפס, 2/3 מאוכלוסייה היהודית באירופה, להלם העולם המתורבת. אירופה לאחר המלחמה הייתה בלגן. המוני פליטים עברו בתחנות הרכבת, חיפשו נואשות. כל מי שרק מכיר מישהו ממשפחותיהם, חי או מת, הם שאלו שאלה אחת פשוטה. עמך?
בתחנת הרכבת של בודפשט, הכירה אימא את מאיה רוזנשיין ממונקאץ. אחותך פרידה בחיים, היא בשוודיה. ושניהם התחברו. מאיר הכיר את משפחת בלייר היטב, והציע נישואים אחרי זמן קצר. אימא הייתה חמומה, בלי שום מושג מה יהיה בכלל. חצו גבולות דרך יערות בקור החורף. כשאתה רעב מספיק, תאכל גם את העשב. יותר מאוחר בחיים היה אבא מחייך באירוניה, כשמישהו העיר, אני ממש גווע מרעב. ינטי ומאיר הגיעו למחנה פליטים מחוץ לנורנברג, במערב גרמניה, שם נישאו במרץ 46. קיבלו מתנה אחת לחתונה מכל שכניהם, כוס וצלחת. הם חיו במחנה העקורים במשך 3 שנים. בשנת 49, קלט ממשל טרומן לארצות הברית ניצולים יהודים. רבים נשארו בניו יורק, אך אחרים הגיעו לקהילות יהודיות ברחבי ארצות הברית שקיבלו כמה משפחות פליטים, כל אחת. ינטי ומאיר, כיום יולנדה ומרטין, עברו להריסבורג, פנסילבניה. שם הקימו מכבסה עם המשפחה. אחי, סטן וג'ף ואני נולדנו וגדלנו שם כאמריקאים פחות או יותר מהמניין. בעוד ההורים שלנו פעלו כדי להתגבר על סיוטי עברם ולהתחיל את חייהם מחדש. אז מה? אוקיי, כל זה לא חדשות. כמה סרטי שואה ראיתם או סיפורים עצובים שמעתם או קראתם? האם זיכרון הרשע בכלל יגרום לאנשים להיות טובים יותר? אני מעדיף להעביר את הנרטיב לשיעורים עבורנו, החיים. בעיניי, השואה איננה מתייחסת רק לרצח, כעס, שנאת חינם, ללא יאמן כמה סבלנו. מדובר גם בהכחשה שלנו ואי יכולת לקלוט. אנו מאמינים מה שרוצים להאמין, לפעמים במקום האמת. אנו ממש תמהים ומופתעים כשהמחר שונה מהאתמול. יאן קרסקי היה לוחם פולני לא יהודי שנמלט למערב ודיווח על מעשי רצח ההמונים של היהודים. ביולי 43 נפגש עם אנטוני אידן, שר החוץ הבריטי, ובבית הלבן עם הנשיא פרנקלין רוזוולט בעצמו, שלא הגיב ולא שאל אותו אף שאלה אחת על טבח היהודים. הוא נפגש עם שופט בית משפט העליון האמריקאי, פליקס פרנקפורטר, המכובד, שהשיב לו, מר קרסקי, זה לא שאינני מאמין לך, זה שאינני מסוגל להאמין לך. היה לי מזל לרשת מעט מכוחם של הוריי. היו פעמים רבות שעברתי משהו קשה יחסית, באופן אישי או מקצועי, כשקול קטן לוחש לי באוזן, זה כלום, יש לך נעליים, חולצה על הגב. למדתי דברים שונים מאבי ומאמי. אבא היה איש פרגמטי מאוד, לא היה נאיבי ולא התבכיין. האמין בפתגם כבדהו וחשתהו. אמר לי פעם, אם אני יכול ללמד אותך לקח אחד מהניסיון שלי, זה שאם מישהו מאיים על חייך, פשוט תאמין לו. אמא הייתה יותר מוחצנת ופתוחה. החיים ממשיכים, הייתה אומרת. מסתדרים הכי טוב שרק אפשר. העושר בעצמו הוא בחירה בחיים. כשהתאבלה על משפחתה, זה היה פרטי ובשקט. הפסיקה ללכת לבית הכנסת בחגים כדי לומר תפילת יזכור. לא היה מספיק זמן לעבור אחד אחד על כל 10 שמות במשפחה. שניהם לימדו אותי על אופטימיות ותקווה. החיים לא תמיד הוגנים, אבל אתה שולט בחופש מרחמים עצמיים. לפני רק כחצי שנה, גילינו ארכיון מדהים של רשומות אסירים שנכלאו בבוכנוולד. הנאצים היו מסודרים למופת, והנה זה כרטיס האסיר של אבא.
וגם כרטיס האסיר של סבא שלי, שמעולם לא ראינו אף תמונה שלו. לא רק יכולתי להראות להורים. אגב, מספר צאצאי הסבתות והסבים שלי עומד היום על 260 בערך. יהודה אבנר, מחבר ראשי הממשלה, אמר פעם בראיון, לאן כל זה יוביל? מה העתיד? מה יהיה? בכל הכנות אינני יודע, ואתה יודע מה? מעולם לא ידענו. במובן מסוים, מהותה של כל היהדות היא יכולתו של עם לחיות עם הבלתי נודע. אנשים ממידת הוודאות לגבי עתידם יתקשו להבין זאת. אבל כשחושבים על זה, כל המיזם של ישראל הושג רק על ידי קפיצה אל הבלתי נודע. בעידן הקורונה, אנו חייבים לעמוד מול העתיד באומץ ולחפש את המשמעות בחיים, בעיניים פקוחות. האם מישהו מאיתנו יודע מי ימות ומי יחיה? לקחי השואה עבורנו הם יכולת ההסתגלות, הערכה, תושייה ותקווה. אם נהיה כנים עם עצמנו, אולי כולנו קצת מפונקים, אולי נתבכיין פחות. באמת, מה היינו עושים בלי מקלחת חמה, טייקאווי, אינטרנט, נטפליקס, זום? שנגיד מודה אני יותר ונעריך את היש. בעיניי, פשוט מאוד. בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא מאושוויץ. אסיים בסיפור קצר. פליקס זנדמן היה ילד ששרד את חיסול גטו גרודנו כשהוא מסתתר בבור תחת קרשי הרצפה בבית של חסידי אומות העולם פולניים. ממדי הבור, אגב, היו 1.70 מטר, 1.5 מטר, 1.20 מטר. במשך 7 חודשים. זה בידוד. כתב ספר נפלא, לעולם לא מסע האחרון. בוא פותח בסיפור הבא. יום אחד, כשהיה ילד קטן, שאלה סבתו, פליקס, מה שייך לך, שאף אחד אחר לא יכול לקחת ממך? אני לא יודע, סבתא, הבית שלי? פליקס, זה קל מאוד לקחת אותו. אני יודע, סבתא, מוחי. מצערת, אבל הם יכולים גם אותו לקחת. אז לא יודע, סבתא, האם קיים משהו שבאמת שייך רק לי? בוודאי, פליקס. הדבר היחיד של העולם שייך לך הוא מה שאתה נותן לאחרים. תודה על תשומת לבכם. יהי זכרם ברוך.